בהמשך הפינה התיירותית, מגיש אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. נגלה היום מחוז שנמצא בדרום מזרח רומניה. מאוד פופולרי בעונת הקיץ. כמובן רצועת החוף של רומניה היא האטרקציה העיקרית. באתרי הנופש שבחוף הים השחור, בעקבות פרויקט שנערך לאחרונה, בוצעו עבודות והורחבו החופים. ואפשרויות הרוח והפנאי הן רבות. עם זאת לא נעצור רק בחוף הים, אלא נגלה גם את הרב תרבותיות, השרדים ההיסטוריים וכמה מסלולים נוסעים. המועצה המחוזית קונסטנצה מציעה לתיירים 6 מסלולי תיירות תרבות, מוכרים ומוסמכים במערכת האירופית ברמה אזורית. בין אם תבחרו במסלול ההיסטורי, במסלול הדתי, במסלול המוזיאונים, במסלול היין, במסלול המבצרים, או במסלול מורשת התרבות הבלתי מוחשית, הטיול מתחיל מהעיר קונסטנצה. מיהי לופו, יושב ראש המועצה המחוזית. זוהי אחת הערים העתיקות ביותר בעולם, לא רק ברומניה, עשירה בשרידים ארכיאולוגיים. הייתי מזכיר את מוזיאון ההיסטוריה, מוזיאון האומנות העממית, מוזיאון האומנות העכשווית, עם אוסף עשיר מאוד ומודרני, זהו אחד המוזיאונים הגדולים ביותר ברומניה. בנוסף, מומלץ על ביקור בדולפינריום, בפלנטריום ובאקווריום. לא מגיעים עם ילדים לים בלי לבקר שם. אם נצא מקונסטנצה, נוכל לבחור ממש בכל אחד מהמסלולים הכוללים את דלטת הדנובה, הדנובה, השרדים הארכיאולוגיים והמבצרים המפורסמים, היסטריה, קפידאווה ולמטום. דיאנה סלאב היא מדריכת תיירים בעיר קונסטנצה והסביבה מזה 5 שנים, ולדבריה חלק מהתיירים מכינים את שיעורי הבית שלהם לפני ההגעה, אך היא אוהבת גם את התיירים שמופתעים מהמידע שיש לה להציע. מלבד הקזינו, שנותר סמל של העיר קונסטנצה, יש גם את מוזיאון חיל הים, שלשמחתנו עובר כעת עבודות שיפוץ. הוא יחיד במינו ברומניה, והגישה אליו קלה מאוד. הסיפורים כאן נגישים גם בפורמט שמע, במספר שפות זרות. משם בהליכה ברגל, בכיכר אובידיו, יש לנו את מוזיאון ההיסטוריה, אך בעיקר בניין הפסיפס הרומאי. יש לנו מרחצאות רומים, שהרבה אנשים לא יודעים עליהם, ו-650 מטרים רבועים של פסיפס שמור היטב. כל אזור המרכז ההיסטורי של העיר קונסטנצה עבר עבודות שחזור באמצעות פרויקט במימון אירופי, החל מ-2013. כעת עובדים על הפרטים תוך התמקדות במבנים שבאזור. ובכן, ישנם כיום מקומות אירוח מעניינים מאוד, שנועדו לכבד את הצוויון של המקום ואת ההיסטוריה שמאחורי המבנים. היבט נוסף שהפתיע את התיירים הוא הרב תרבותיות. הקהילות האתניות המתגוררות באזור זה הן דוגמה לקיום יחדיו. טורקים, טטרים, יוונים, ארמנים או יהודים, כולם הביאו את תרומתם לסגסוגו של האזור. דיאנה סלאב. זה נכון גם מבחינת הגסטרונומיה, ישנן הרבה מסעדות אתניות. מבחינת התרבות והדת, אזור המרכז, המדרחוב, שבו מציעים גם אנו חלק גדול מהסיפורים על קונסטנצה, מכיל את מתומן הדתות. למעשה ניתן לבקר ברגל ב8 מקומות הפולחן של דתות שונות, תוך כשעה וחצי, תלוי במהירות ההליכה של המטיילים. עם היציאה מהעיר קונסטנצה, אפשרויות הביקור במחוז הן רבות. הכל תלוי במה שכל תייר ירצה לראות, או באמצעי התחבורה בו הוא משתמש. דיאנה סלאב, מדריכת תיירים. לאחרונה התחילו בקידום טיולים באופניים או במגוון צורות רכבים ממונעים. היום עומדים לרשות התיירים קטנועים מאוד יפים, איתם יוכלו לצאת לביקור בלי בעיות ובצורה אלגנטית באזור כולו. היו לנו בקשות מסוג זה, לכלול בביקורים הללו גם את ההיבט ההיסטורי, התרבותי או הגסטרונומי. אם נלך לכיוון הגבול עם בולגריה, נוכל לגשת לראות את המבצר של אדם קליסי, שנשתמר היטב. אנשים הולכים לראות רק את המונומנט, אך לדעתי יפה גם באזור השרידים של המבצר. לא רחוק משם, נוכל לחוות גם את הפן הדתי. יש לנו את מערת אנדרי הקדוש ומנזר דרוונט. אלה מקומות מאוד מבוקשים בקרב מי שרוצה לראות את מהות הנצרות. יש לנו גם הרבה מאוד יקבים. נכון לעכשיו ישנם יותר מ-20 יקבים. הם קטנים והם נקראים יקב בוטיק. יש לי הרבה הערכה אליהם מפני ששם שמים דגש על איכות ולא דווקא על כמות. כל אחד מציע סיפור לגמרי אחר שמבוסס על הסיפורים המקומיים. כולם החלו להבין כי הסיפורים וההיסטוריה של המקום מכינים את התייר למה שעומד לבוא. לא מספיקה רק כוס יין. ב-2013
במנגליה, מסגד אסמהן סולטן ובית הקברות שלו משתרים על פני שטח של כ-5,000 מטרים רבועים. המומחים בתחום סבורים כי זהו אחד מאתרי האדריכלות היפים ביותר, הודות לשילוב בין הסגנון היווני לסגנון הטורקי, ולאלה מתווספת השפעה מורית קלה. ניתן לכלול אותו בסיור של שרדים היסטוריים, לפי דבריה של דיאנה סלב, אדריכת תיירים. מקונסטנצה נוכל ללכת לבבדאג, שם נמצא המסגד השני העתיק ביותר ברומניה, משנת 1610. בדרום היותר לכיוון אדם קליסי, נמצא את המסגד של מנגליה, משנת 1590, שניתן לבקר בו. אחרי בבדאג, יש לנו את מבצר היסטריה. המבצר העתיק ביותר מהתקופה העתיקה ברומניה, ובמרחק כמה קילומטרים, אפשר לבקר גם במבצר ימי הביניים, בניסאלה. אלה נמצאים רק במחוז קונסטנצה. אם ניכנס גם לשטחו של המחוז השכן, טולצ'ה, המסלולים כבר מתחילים לגדול. התיירים תמיד מופתעים מהרב תרבותיות, שאינם מצפים לה. פעמים רבות הופתעו גם מהחוף, משום שלא ציפו לחוף חולי. הם התרגלו לחופי מערב אירופה, שהם מאוד צרים ומלאי חצץ. עם חופים שאף הורחבו מעבר לכך בשנה האחרונה, נוכל להציע הפתעה אפילו עוד יותר נעימה. גם תחום האירוח התפתח מאוד, תוך יצירת נישות, מה שמתורגם לחוויות מותאמות אישית. זה מעיד על בגרותו של השוק המקומי. אז הנה לכם יעד לחופשה מתאימה לכל גיל. למרות שרוב האנשים בוחרים לבקר באזור בעונת הקיץ, כדי ליהנות גם מהחופים שטופי השמש, חופשה במחוז קונסטנצה מומלצת בכל עונה.